כוונתי בהרצאה זו לדון באופן שבו חוקרים והוגים מדיסציפלינות שונות דנים בבעיית המוסר בלאומיות באופן כללי, לא במיוחד בצד שלנו. בהרצאתי שלושה חלקים, הראשון סוקר את מקום השיח המוסרי בהתפתחות חקר הלאומיות, השני מציג דוגמאות מן הדיון הפילוסופי העכשווי בנושא, והשלישי מציג את דעתי שלי מבחינה היסטורית. בגלל קוצר הזמן, אני אצמצם מאוד את הסקירה ההיסטורית ואציין רק כמה נושאים מתוכה. הדיון המקצועי בחקר הלאומיות מתחיל אחרי מלחמת העולם הראשונה, ומיד מורגש בו הדגשה מאוד חזקה של השיפוט המוסרי של רעיונות הלאומיות אצל החוקרים המרכזיים שפתחו את חקר הלאומיות כענף של מחקר. למשל, מפורסמת במיוחד הטיפולוגיה של הנס קון, שמחלק את הלאומיות לשני גושים עיקריים, הלאומיות המערבית הטובה והלאומיות המזרחית הרעה. והרעה מתחילה במזרח, לצורך זה מתחיל בגרמניה. הטיפולוגיה הזאת מילאה תפקיד תעמולתי חשוב בלוחמה הפסיכולוגית של מלחמת העולם השנייה, כשהציגה את גרמניה וארצות הברית כמגלמות את צי הרשע לעומת צי הצדק. הטיפולוגיה הדיכוטומית הזאת של קון התעררה מאוד במשך השנים, גם בגלל ההפללה הנצחית של עמים מסוימים ותיאור נצחי של אחרים, וגם בגלל שלל הדוגמאות הסותרות אותה, כמו למשל השוביניזם האימפריאלי של אנגליה בשלהי המאה ה-19, הספוג גזענות ועליונות וזכות מולדת לשלוט באחרים, וזה בקצה המערב. הנושא הבא בסקירה ההיסטורית היה השפעת מלחמת העולם השנייה ביצירת סלידה מן האידיאולוגיה של הלאומיות בכלל, בגלל זוועות המלחמה, והשפעת סלידה זו על המחקר, שזנח את הצד האידיאולוגי ועבר ברובו לבדיקת התנאים החברתיים, הכלכליים, הפסיכולוגיים והסוציולוגיים המתאימים לבינוי אומות ומדינות. מחקר המכוון גם לעזור בעיצוב המדינות החדשות פרי הדקולוניזציה אחרי מלחמת העולם השנייה. לקראת סוף המאה פרץ שוב העניין בלאומיות, גם לאור התחדשות מאבקים לאומיים, והתמורות החשובות ביותר היו הניסיונות לתת הסברים היסטוריים לשורשי הלאומיות, מקורותיה, זמני התעוררותה, ומעל הכל הניסיון למצוא נוסחה כללית אחת לכל תופעות הלאומיות. והייתה משמעות מוסרית מוסווית גם במלחמת הנוסחאות, שהיא לכאורה ניטרלית. ככל שהחוקר תיאר את הלאומיות כעתיקה יותר, טבעית, היסטורית, כך השתמע שהיא גם מוצדקת. ואילו התיאוריות שראו בה מזימה זדונית של השכבות אינטרסנטיות בזמן החדש, ברור שגינו אותה. יותר מאוחר גבר הגל הנוכחי של בדיקת המשמעות הפילוסופית של הלאומיות, הייתה הערכה מחדש של הערך המוסרי שבחיי קהילה תרבותית, היה גם טשטוש ההבחנה הקודמת בין מניעים רגשיים לעומת רציונליים בפעילות פוליטית בכלל, ויש הסבה של השיח המוסרי מגינוי של לאומיות רצחנית ומשעבדת שהפך למובן מאליו ולכן מיותר, ופנייה גוברת לבדיקת המשמעות של עצם עיקרון הלאומיות
מבחינת המוסר הליברלי. לאחר הסקירה ההיסטורית הקצרה מאוד עכשיו, אני אעבור לחלק השני, בו אדגים מקצת הנושאים מן הדיון המוסרי בלאומיות בתחום הפילוסופיה הפוליטית והמוסרית. עליי לומר שקראתי עשרות רבות של כתבים פילוסופיים, וישנם עוד רבים שלא קראתי, ואחד הרשמים החזקים ביותר הוא שחלק מהפילוסופים בטוחים של הדיונים המופשטים שלהם יהיו תוצאות מעשיות. הקוראים ילמדו על הצד המוסרי והערכי של הלאומיות ויסיקו מסקנות אם הלאומיות ראויה להישאר או להיעלם באופן כללי. וככל שהמאמרים מופשטים יותר, כך הם נוטים לפסול את הלאומיות. ואילו הטעונים לטובת הלאומיות הם יותר קשורים למציאות, להיסטוריה, לטבע האדם והחברות האנושיות. אתן רק כמה דוגמאות מתוך הספרות הענפה מאוד בעניין זה. רוב הפילוסופים הדנים בלאומיות יוצאים מנקודת מבט אקסיומטית שהליברליזם המציב את טובת היחיד בראש ערכי המוסר הוא המדד המוסרי. הליברליזם מכתיב שוויון אוניברסלי מוחלט של כל בני אדם, לכן מאחר והלאומיות עיקרה הוא הבחנה בין האומות, היא מעצם טבעה מנוגדת למוסר האוניברסלי ודורשת בדיקה. מנגד, ישנם גם הוגים הטוענים נגד ההנחה של מוסר מופשט ומוחלט או כללי, שהיא שגויה, וכי במציאות הביטויים של מדיניות מוסרית וצודקת נשענים לא על מטה-אתיקה, אלא על ערכים תרבותיים והחוקים הנובעים מהם. השאלה העיקרית ברוב הדיונים היא אם אפשר להצדיק את קיומה של הלאומיות ולהישאר במחנה הליברלי. הניסוח הרווח הוא האם הלאומיות והליברליזם הם compatible, זאת אומרת יכולים לחיות ביחד. אלה שטוענים שכן נקראים לאומיים ליברליים, והם מתייחסים שוב ושוב אל כמה כתבים בסיסים לאסכולה זאת, למשל ספריהם של יעל תמיר, דיוויד מילר, אלסדר מקינטייר, שהתזות שלהם מצדיקות את הלאומיות על בסיס עקרונות ליברליים. כשהם אומרים לאומיות, הם מתכוונים לעיקרון המינימלי שהוא זכותה של קבוצת תרבות שיהיה לה ביטוי פוליטי אוטונומי. כמה דוגמאות לטעונים. אחת התזות של מילר דומה לזאת שהושמעה 150 שנה קודם על ידי ג'ון סטיוארט מיל, והוא שבחברה הומוגנית מבחינה אתנית או תרבותית היא המתאימה ביותר למוסדות דמוקרטיים ולצדק חברתי. מילר טוען שתיאוריית המוסר האוניברסלי, המטה-אתיקה בלשונו, שוגה בזה שהיא מגדירה את כל האנשים כיצורים מופשטים ומתייחסת רק לזכויותיהם הבסיסיות ביותר. לעומת זה, מילר והלאומים הליברליים דנים באנשים כמו שהם, על תפיסותיהם המוסריות הקשורות בתרבותם, זהותם, סביבתם, מוצאם, דתם וכן הלאה, כולל הרגשות הפטריוטיים שלהם. הלאומיים הליברליים מכירים בפרטיקולריזם כנטוע באנושות, נותן לאדם זהות, חברה, נאמנות, תרבות וכן הלאה. מילר מדבר בפירוש על מדינת לאום, תמיר בספרה מתייחסת לפעמים למדינת לאום, לפעמים לקהילת תרבות אוטונומית שהיא פחות ממדינה. אצל תמיר בולטת התזה שזוהי זכות אוניברסלית של כל אדם לחיות בקהילה או במדינה שתרבותה היא תרבותו, זכות שאינה תלויה בסבל או רדיפות כי היא בסיסית. כלומר, תמיר איננה שוללת זכויות אוניברסליות, להפך מתבססת עליהן, אבל כוללת בתוכן גם את הזכות התרבותית לאומית. והיא מתבססת גם על התפיסה הפסיכולוגית
שהתרבות של הקהילה היא חלק אינטגרלי מאישיותו של כל אדם בתוכה. כשאומרים שהתרבות היא חלק אינטגרלי מאישיות, מתכוונים לתהליך פסיכולוגי שבו אנשים מזדהים עם תרבותם עד שהיא הופכת לנכס מוסרי מקודש. עדות נפוצה לתופעה זו היא תחושת ההשפלה שאנשים מרגישים כאשר תרבותם מבוזה. עדויות מעניינות אפשר למצוא גם בהסברים שנתנו בזמן השואה, אנשים שהצילו יהודים, למשל נזירה שהסתכנה בהצלת ילדים, הסבירה שהיא עושה זאת כי היא צרפתייה. וכך אנשים דנים הסבירו את המבצע שלהם כמעשה של צדק דני. כלומר, אנשים חשו מיזוג של זהות ומוסר לאומי כמובן מאליו. התזות של הלאומים הליברליים מבטאות השקפת עולם ואין הפרדה בין הזכויות האזרחיות של כל אדם ובין התכנים והנורמות התרבותיים לפיהם אדם חי. להפך, הם משולבים. לדעתם, מדינה ליברלית עונה על דרישות הצדק והמוסר וגם על זכויותיהם וצרכיהם הנפשיים של האנשים. ונוסף לכך, טענה חברתית מעניינת שהלאומיות הליברלית מאפשרת גם צדק חברתי ומידה של שוויון על ידי חלוקה מחדש של משאבים, וזאת בגלל ההנחה שבחברה הומוגנית מתקיימים אמון וסולידריות שהודות להם מוכנים האזרחים לשלם את המיסים הדרושים לרווחה. זה מזכיר לי שבן גוריון אמר פעם שכשתקום המדינה היהודית האזרחים ישמחו לשלם מיסים למדינה שהיא שלהם. אבל יש גם טיעון שמערער על הקביעה הזאת שסולידריות לאומית משרתת צדק חברתי. והטיעון הוא שמבחינה מוסרית אסור שזכויות כלכליות תהיינה תלויות בסנטימנטים של העשירים או בסנטימנטים בכלל, שיכולים לפעול גם בכיוון הפוך, למשל נגד מיעוטים או מהגרים או הילדים הרעבים בהודו. ההוגה טוען כך נגד הלאומים הליברליים, מתנגד למה שהוא רואה כהפיכת הצדק לצדקה, ומגדיר זאת כהפסד מוסרי. כל הנושא הזה על צדק חברתי, אם הוא נעזר או לא בסולידריות הלאומית, ממלא המון מאמרים, ולדעתי הוא דוגמה מצוינת לחשיבה שהיא משכנעת מבחינה פילוסופית, ואף על פי כן לא מתקיימת במציאות. בוודאי לא בכל מקום. אפשר להצביע למשל על ארצות הברית וישראל עם תודעה לאומית חזקה שהן רחוקות מצדק חלוקתי. לצד נושא הלאומיות והליברליזם בולט בדיונים הפילוסופיים נושא מרכזי שני, והוא יותר מופשט ויותר מוסרי טהור. קוראים לו בעיית הפרשיאליטי, כלומר ההעדפה שבה אנשים מתייחסים בדרך כלל לבני אומתם. נקודת המוצא של רבים מהפילוסופים היא שהמוסר הטהור דורש יחס שוויוני מוחלט, נייטרליות, אובייקטיביות, כלפי כל בני אדם בעולם. ואילו הלאומיות לא רק מתירה, אלא דורשת העדפת בני עמך. ובשאלה זו דנים בצורה מופשטת אין סוף מאמרים. הטיעון אינו לטובת מופלים או ניזוקים, אלא לגמרי מופשט. האם מותר לליברל אמיתי מבחינה מוסרית להעדיף את בני אומתו? לפני זמן קצר הייתה באחד העיתונים קריקטורה בה ילד שואל את אביו, אם תהיה שריפה, האם תציל קודם אותי או את השכן? והאב לא מתחייב והילד נראה מודאג. כבר לפני 200 שנה קבע אחד מאבות הסוציאליזם האנגלי, גודווין, שבעת שריפה חובה להציל מהבית הבוער לא את בני המשפחה, אלא קודם כל את האורח המלומד המיטיב עם האנושות כולה. בשאלה הזאת, בדיוק, ברמה הרבה יותר מתוחכמת, דנים הפילוסופים של המוסר בקשר ללאומיות. ויש קשת רחבה של תשובות, בין הקצוות הקיצוניים שהם לאו מוחלט או כן עם הסתייגויות.
הרוב מודים שמותר להעדיף בני משפחה, אבל גם כאן לא אוטומטית בגלל הקרבה, אלא בתנאי שהעדפה תהיה תלויה בהחלטה של בחירה חופשית אוטונומית, כי רק כך זה מוסרי. או על בסיס אינסטרומנטלי, כלומר שלמרות הפגיעה במוסר הטהור, יש כאן תועלת לרווחת האנשים שסביבך, ולכן זה לא לגמרי פסול. הטיעון נפוץ בעניין זה הוא למשל, אפילו אם נניח שהעדפת בני האומה מצליחה להיטיב עם האנשים, משפרת את חייהם, משתפת אותם בשלטון, נותנת להם מקום במשפחת העמים, מעניקה כבוד לתרבותם, גם אז העדפה אינה מוצדקת מבחינה מוסרית, כי הטוב שהיא מעניקה הוא טוב אינסטרומנטלי, הוא מביא עמו יתרונות, אבל הלאומיות נשארת בלתי מוסרית בגלל ההבחנה בין אדם לאדם, בין איטלקי ובין שוודי, בעוד המוסר הטהור דורש להתייחס לכולם בשוויון מוחלט. אחד המאמרים שעוסק בגבולות ההעדפה על בסיס לאומי, מתחיל בציטטה מהניו יורק טיימס, מפיו של רב יהודי האומר, מיליון ערבים אינם שווים ציפורן יהודית אחת. דוגמה קיצונית הממחישה דווקא את אולי את הרלוונטיות של הדיונים הנורמטיביים. הדרישה לניטרליות מוחלטת ביחס לכל האנושות נובעת מהשקפת עולם קוסמופוליטית קיצונית המנוגדת ללאומיות. להיות מסור לכל האנושות במידה שווה היא לדעתי דרישה שרוב הציבור לא יכול לעמוד בה. אבל נראה לי שחשוב בעניין זה לראות לא רק את הקצוות, אלא דווקא את עמדות הביניים. אחד הפילוסופים המנסה לחשוף את המשותף ללאומיות הליברלית ולקוסמופוליטיות, לשם כך הוא עושה שתי הבחנות בתוך ההשקפה הקוסמופוליטית. האחת בין מוסרי ומוסדי, והשנייה בין צדק ותרבות. והוא טוען, כאשר ההשקפה הקוסמופוליטית מבוססת על מדינה עולמית אחת עם תרבות עולמית אחת, אז היא באופן ברור מנוגדת בתכלית הניגוד ללאומיות ליברלית. אבל קוסמופוליטיות הבנויה על מוסר ועל צדק יכולה לחיות בשלום עם לאומיות ליברלית המקיימת ערכים אלה במסגרת הדמוקרטית שלה. אותו פילוסוף מציע פתרון מעשי לדעתו לשאלת ההגירה. הצדק המוחלט דורש פתיחת שערים לכל דכפין, וזה כמובן לא מתקיים. הפשרה שהוא מציע היא שמדינה יכולה לבחור בין קבלת הגירה ובין תרומות לארצות עניות. כלומר, הלאומים הליברליים צריכים למלא את חובתם לאנושות כדי להצדיק את המדינה הפרטיקולרית, או במילים שלו, להיות לאומיים ליברליים וקוסמופוליטיים בבת אחת. חלק מהדיונים הפילוסופיים מרבים להתייחס להנחה שבהבדל משייכות לאומה, השייכות למדינה היא לגיטימית כי היא נעשית בתוקף הבחירה החופשית של אנשים המתאגדים מרצונם ולתועלתם ליחידה פוליטית. מובן שמבחינה היסטורית רוב האנשים נולדים למדינה מסוימת ולא בוחרים בה. אבל נראה לי שעצם ההבחנה בין זהות לאומית נתונה ובין זהות מדינית פרי בחירה היא כמעט ריאליסטית ממושך בדיוק בעניין זה בבחירת השייכות. ההיסטוריון טוינבי שידוע כידוע לא אהב יהודים אבל צידד בממשלה עולמית, והרבה לפני ההגירה ההמונית של היום הוא חזה שכל העולם בלשונו יהפוך להיות כמו היהודים, עם של מהגרים. באותו הקשר נראה לי שאחת הסיבות שכל כך הרבה יהודים מעורבים בחקר הלאומיות וגם בדיון הפילוסופי על הלאומיות היא רגישות מיוחדת לבעיה שבשבילם אינה מופשטת אלא חלק מגורלם. ומאותה סיבה רבים יחסית חוקרי הלאומיות היהודים שמפתחים תיאוריות שאינן מחשיבות את הלאומיות בכלל או אפילו לא מכירות בקיומה, תיאוריות התואמות את הביוגרפיות שלהם כמהגרים
שהחליפו זהויות ואימצו תרבויות. רק עוד שני משפטים על הדיונים הפילוסופיים. ההנחה שפילוסופים יעמידו את הלאומיות במבחן המוסר הטהור ויחליטו שנאמנות או העדפה מיוחדת של בני עמך היא בלתי מוסרית, וכי למסקנה זו היא תהיה השפעה מעשית, היא לדעתי תקוות שווא, ולא מפני שאינה רלוונטית. יכול להיות שהיא כן רלוונטית, כלומר, הבעיות הן מציאותיות, אבל הפתרונות הן מופשטים מדי. כולם רוצים פוליטיקה מוסרית, אבל נוכח העובדה שהאנושות לא הצליחה אפילו להתקרב לתנאי הבסיסי ביותר של פוליטיקה מוסרית, שהיא הפיכת המלחמה לבלתי חוקית, רעיון שעלה לפני 100 שנים, נוכח הכישלון הזה נראה לי שהדיונים אם מותר לאדם מוסרי להעדיף את שכנו על פני הזר, ואם אפילו העדפת המשפחה זקוקה להצדקה, הם הזויים. אבל הבעיה העיקרית עם הדיון הפילוסופי הוא שאיננו לוקח בחשבון שההיסטוריה איננה רצף של אירועים המתפתחים לפי החוקי ההיגיון הצרוף. וכעת אני רוצה, הגעתי לחלק האחרון שבו אציג את דעתי שלי על הלאומיות מבחינת מוסר ומנקודת מבט היסטורית. לדעתי מדינת הלאום שרדה לא הודות לערך מקודש המוסרי הטבוע בה, אלא מפני שהיא סבירה מבחינה דמוקרטית, כי מבטאת את זהותו ורצונו של העם, וגם הודות לגמישותה. שלא כמו הקומוניזם למשל, אי אפשר פשוט למחוק את הלאומיות, כי הווריאציות האינסופיות שלה ממלאות את העולם. מדינת הלאום היא מגודרת והיא פרטיקולריסטית, כמו כל התקבצות אנושית מאז ומעולם. וזה אינו אומר שהיא סוגדת לקונפליקטים נצחיים. כמו שמחשיבים את הרצון האוטונומי של כל אדם יחיד, כך יכולים להתייחס לרצון המשותף של קבוצות. הלאומיות היום היא פשוט עיקרון של ארגון פוליטי על בסיס תרבויות, כי ארגון כזה הוא גם יעיל וגם תואם את העולם המודרני המבוסס על תרבויות. ההיסטוריה של הלאומיות עשירה בפשעים, כמו זו של הדתות והאימפריות הרב-לאומיות. הלאומיות לא ביצעה את פשעי הנאצים, כמו שהסוציאליזם לא ביצע את פשעי סטלין, והנצרות לא ביצעה את פשעי האינקוויזיציה ומלחמת 30 השנה. הפשעים בוצעו על ידי האנשים, המשטרים והגופים שפעלו. את העיקרון הגרעיני של הלאומיות, שהוא הלכידות הפנימית של קבוצת תרבות, יכלו לאמץ רשעים וצדיקים, משטרים דיקטטוריים או דמוקרטיים, שמרניים או מהפכנים. הלאומיות חדלה מזמן לתפקד כאידיאולוגיה השואפת לשנות את העולם. איש לא מאמין היום שהאנושות נבראה אומות אומות כמו אורגניזמים חיים, ולכל אומה גזעה, ארצה, שפתה ונשמה המעצבת אותה. רק מעטים עוד רואים בשייכות הלאומית את הערך המקודש ביותר בחייהם, ולכן מוזר לשמוע התקפות על מדינת הלאום המנוסחות לפי התדמיות הפנטסטיות שיצרו הפילוסופים לפני 200 שנה, או כביקורת פילוסופית על אי התאמת הלאומיות למוסר האוניברסלי הצרוף, במדינה קוסמופוליטית שמעולם לא התקיימה. תיאורים אלה זרים גם לאלה הסבורים שמדינת הלאום היא צורת ארגון פוליטי שעמדה במבחן הזמן, גם בתקופה של אוכלוסיות מעורבות, תרבויות החוצות גבולות ומדינות שריבונותן מקוצצת. המורשת הלאומית איננה נתפסת עוד כתיבת אוצרות שצריך להעבירה שלמה מדור לדור. רוב החוקרים היום מסכימים שאין גם נוסחה אחת המסבירה את התעצבותן וצביונן של כל האומות, ולכן גם אי אפשר להפעיל שיפוט מוסרי גורף על כולן. ההצגה של עיקרון הלאומיות כרוח רעה הממשיכה לרחף על דפי ההיסטוריה
עד שאויביה האקדמיים יצליחו להמית אותה, היא בדיוק כל כך אבסורדית כמו ההנחה הרומנטית שהלאומיות היא תוכנית אלוהית המחייבת לנצח. הלאומיות היא בסך הכל מושג מופשט המבוסס על סיטואציות היסטוריות רבות בהן באה לידי ביטוי הנטייה האנושית להתאגדות פוליטית המבוססת לא רק על צורך חומרי אלא גם על ערכים משותפים. את מידת המוסריות של כל סיטואציה היסטורית יש לבדוק לפי הקונטקסט שלה. האופן בו תיארתי יחסי דמוקרטיה ולאומיות אינו לרוחם של חסידי הלאומיות האזרחית כמנוגדת ללאומיות האתנית או התרבותית. הדבר החשוב ביותר שיש לדעתי לומר על טיפולוגיה זו, שהמושגים מופשטים אלה חשובים רק כטיפוסים אידיאליים לצורך ניתוחים תיאורטיים, אבל לא קיימים במציאות. המונחים אזרחי ואתני לא רק שאינם מדירים זה את זה, אלא תלויים זה בזה. האחד מגדיר זהות והשני מספק אזרחות. אין אף מדינה דמוקרטית שהיא רק אזרחית או רק אתנית. כל הדמוקרטיות המכירות בשוויון הן אזרחיות, ומאחר ולכולן יש גם פרופיל תרבותי מוכר, הן גם אתניות. חלק הן בנוסף גם פלורליסטיות או רב תרבותיות, במידה שהן מכירות במידות שונות באוטונומיה תרבותית למיעוטים. האלטרנטיבה החשובה ביותר המוצעת היום למדינת הלאום הריכוזית היא רב תרבותיות בצורות שונות. הוגה ידוע בשם קימליקה בולט בפתרונות הפשרה שלו המכוונים למנוע את העוול הנגרם למיעוטים. הוא מכיר בחשיבות האחידות התרבותית החיונית במדינה מודרנית לשם הסולידריות ולשם שוויון ההזדמנויות המושג על ידי חינוך. אבל הוא מכיר גם בזכותם של מיעוטים לאוטונומיה תרבותית. כמו הלאומיים הליברליים, הוא מכיר בזכות לחיות בתרבותך כזכות אוניברסלית. והוא מכיר בכך שבעולם המודרני יש קשר ענייני בין מדינה, תרבות, גבולות. ואת הקשר הזה הוא תובע גם בשביל המיעוטים. רוב הרב תרבותיים אינם קוראים לפירוק מדינת הלאום או לניטרולה, הם אינם דורשים לשלול את זכויות הרוב לתרבותו הוא, מאבקם הוא נגד קיפוח, אפליה, הדרה של המיעוטים. הם דוחים כפייה או התבוללות או חוקות מתוהרות מכל תוכן תרבותי. להפך, הם מכבדים את הקשר בין תרבות ואוטונומיה ורוצים שגם מיעוטים ייהנו מזה. כלומר, רב תרבותיות שהיא לכאורה נגד מדינת הלאום הריכוזית, היא למעשה מתבססת בדיוק על עיקרון הלאומיות שלכל תרבות זכות לאוטונומיה. ומשפט אחרון לסיכום. למרות שהלאומיות בדמוקרטיות המתקדמות היום היא הרבה יותר דקה ופחות נשענת על מסורת, דת, מיתוסים, סמלים, הליבה של מדינת לאום היא מערכת חינוך המבוססת על השפה, הספרות, ההיסטוריה המשותפת לפחות לרוב. וגם לתרבות הרוב וגם לתרבויות המיעוטים מגיעות זכויות. הטענה לטובת לשון אחת רשמית וחינוכית היא לא רק משום שזו לשון הרוב, אלא כדי למלא את החובה החברתית והמוסרית של מתן הזדמנות שווה לכולם. בהבדל מהדת שעניין פרטי, הזכות לחינוך שוויוני היא זכות אזרחית. מדינות שמתירות מערכות חינוך בדלניות למיעוטים בתוכן, מוצאות עצמן עם אוכלוסיות גדולות שאינן מוכנות לתעסוקה מודרנית ולהשתתפות בזירה הציבורית. מתן הזדמנות שווה באמצעות מערכת החינוך היא חובה מוסרית של כל מדינה. באיזה מידה אפשר לשלב אוטונומיה למיעוטים עם שוויון הזדמנויות על ידי חינוך אחיד, היא לדעתי בעיה מוסרית אמיתית של מדינת הלאום שעדיין לא נפתרה.